טוב, אז מה קורה חברים? והיום אנחנו תנחשו מה? אם ניחשתם 99 Nights in the Forest, ניחשתם נכון. והיום יש אפדייט. עוד 7 דקות, חברים. אמרת 5 מקודם. שיר, לך נשאר רק עוד 2 דקות. די, אותי. והיום אנחנו נקשט את הבייס שלנו, חברים. ואנחנו שוב משחקים עם שיר, בפרק 2 עם שיר. תסתכלו, זה קצת קריפי. מה, אתה מראה להם את אותי? לא את התמונה. תסתכלו על התיאור של המשחק. תיאור. תבנו קמפינג עם החברים שלכם. מישהו צופה בך. מי? אייל. אתה יודע טוב, שאתה שיר, יכול נשאר לך דקה. אוקיי, אני לא יוצא בדיוק. תצא ב-55. נו, אבל זה מלחיץ אותי, לא בא לי, זה כיף. שיר. אתה יכול לשרוד פה 1000 ימים, אתה יודע את זה. טוב, שיר, אני פשוט יוצר סרבר פרטי, יודע מה? למה? לא יודע, כי הוא בחינם. לא, אבל זה לא סופר ימים. באמת? כן. טוב, תן לי רק להגיע ל-200, ל-300 זה עוד מעט. כמה אתה? 67. לא, שיר, אין זמן. יום הוא 4.5 דקות. אתה בטוח שאני אצא? כן, תצא, זה יישמר לך. טוב, בוא נעשה רק וידאו. טוב, אני נכנסתי. שיר, אפדייט ב4 דקות ו28 שניות. זה כל הימים שאני שרדתי, ופשוט יש אפדייט, אז אני אצא, חברים. תסתכלו מה עשיתי פה. וזה שיר, לבד. אתה לא נכנסת אליי. יאללה, יצאתי. מוכן? 3, 2, 1, ביים, יצאתי. יאללה, אתה נכנס אליי, שיר. עוד 4 ו5 שניות. תגיד תודה, כברה. אני הרגע שרדתי טרון הימים. אתה בטוח שזה ספר לי? כן. יש יותר מדי מקומות, אני לא יכול להיכנס. תיכנס אליי. נו, נכנסתי, חייקין, תיכנס אליי, זה יותר מקום. הנה, זהו, אתה יכול להיכנס, כתוב, הנה, תיכנס מהר, נו. אני נכנס, חכה. לא, בוא לא ניכנס בינתיים למשחק. למה? בוא קצת נדבר על העדכון. הנה, תסתכלו כמה הוא שרד, חברים, הוא הכי פרו בעולם. יאללה, בוא נהיה ככה, בוא נהיה ככה. שיר, כי אז מביאים יהלומים. תגיד, כולם נכנסים עלייך, כן. מה, למה אף אחד לא רוצה איתי? טוב, שלא ירצה. מה, אני 267 ימים, הייתי יכול להיות אפילו 1000. נכון, הוא יכל להיות. אז תגיד תודה שיצאתי, זה בגלל האיבנט הזה. אם לא היה איבנט הייתי שורד 1000 ימים. אולי. כאילו יכול להיות. יאללה, עוד 2 דקות נכנסים. עוד 2 דקות. כן, יאללה חברים, ממש ברגעים אלה. פה מתרחש משהו. אתם רואים? יש לי 28 יהלומים. יש לי 28 יהלומים בגלל שאני לקחתי את אלו שפה. מה זה? תלחץ על זה פשוט. איך? זה לא כותב לך? זה כותב לי משהו 3 בלו פליים פלוס 5 דיימונדס. רגע, זה מראה לך שאתה יכול ללחוץ, תלחץ על כולם. לא, זה לא מראה לי. אני לחצתי, עכשיו יש לי 28. לא, כי אתה כאילו עשית את הקווסטים. יאללה, עוד דקה. כי בא לי לקבל את היהלומים. חברים, לנו נשאר להשלים את כל הקווסטים. מה זה הקווסט הזה? אוקיי.
שהוא הגיע לשם. זה קווסט קל, זה קווסט קל. צריכים קווסטים שהם 5 כוכב. שיר, תיכנס לקווסטים. למה? תיכנס, פשוט תיכנס. איך נכנסים? נו, יש כזה כוכב בצד, כוכב כזה עם מדליה. ותגלגל הכי למטה, ויש שם קווסט של 250 ימים, תיקח אותו. 8 יהלומים. עדיין. אוקיי, לקחתי. זה מביא לי. יש גם 70 ימים כאילו? שיר, יש גם קווסט של... תשפר את הקמפייר ל-level 5. איפה? נו, יש כאילו... מה, יש כאן 100 ימים נראה לי. יש כאן ל-100 ימים, אבל יש כאן גם ל-500, זה הכי קשה. אז לקנות 100? מה? כן, מה זה לקנות? זה מביא. זה מביא, אני לא משלם? לא, זה מביא לך כי השלמת אותם. שיר עוד 42 שניות. מה? אז יש לי טונה, יש לי 100 יהלומים. מה? 100? כי לא הבנתי, חשבתי שמשלמים. אז שתיקח גם את הזה של קמפייר 5. שיר 7, 6, 5, חברים. מה? זה נכנס לי לבד? מה? זה נכנס לי... אומייגאש, טריילר. מי אוהב טריילרים? אני אוהב טריילרים. אוקיי, הוא רואה בן אדם. נו, תלך יותר מהר, יצב. מה? מה? טוב. אומייגאש, מה אני רואה? הם מעבירים? הם כאילו קונים משהו? מה דשא? מה דשא? למה אני רואה דשא? כאילו, ברו. וואו, אוקיי. למה הם הורגים אותנו? מה עשינו להם? תגידו לי אם אתם שומעים את הסאונד. יש פה מוזיקה די נעימה. מרגיע, אבל זה משעמם, נו מה? מה? וואו, איזה מגניב. בוא מהר. לפה. מה לפה? למה אתם אנשים? לא. בוא. לא, לבד. בוא פרייט זר, ורגע, תן להם להיכנס רגע. כן, בוא ניתן להם להיכנס. יאללה, שיר, בוא לפה. זה נכנס להם עוד... זה יאללה. לא! הוא נכנס. יאללה, שיר, עוד 4, 3... לא! לא! נכנסתי אליהם. תצא! אני נכנס אליך, חכה. חכן, בוא. תעשה לי 2. 3, 2. נו, בוא, אני פה. אני נכנס. עשיתי. לוזרס. כולם רוצים איתי בגלל שאני 200 וזה. ג'י. טוב, יאללה, מתחילים. יאללה, חברים, כתוב פה, אתם תעשו אוטו ריספון. זה אומר משהו טוב. עכשיו אני יכול להגיד לכם, סתכלו, אני יותר טוב ממכם. היי. מה רע זה? מה, גם אתם פעם הייתם משוויצים לי. למה זה יצא? מה? טוב. מה קרה? בוא, פה. לא פה. הנה, מתחילים עוד 8 דקות, עוד 6. 3, 2, 1. למה זה יצא? לא! כמעט נכנסתי. נו, תתחברו כבר. עכשיו זה נכנס לי. מה זה? אומייגאד, למה זה נראה ככה? לא. תיקח כובע. אומייגאד, שיר, תסתכל מה אני בונה. אני יודע, זה דברים בחינם, אני ראיתי. בניתי. זה יפה. מה כובע מביא?
סתם, מגניב כזה. הוא מדבר. עוגה! לפחות הוא לא כמו ג'נדל היום, הוא לא כתב היום כלום באיבנט כמעט. פרוגבוטס? מה זה בלון? בא לי בלון. מה זה, הוא הביא משהו. מה? מה זה, תסתכל את הרגלות שלי. לקחתי. מה זה שיר? למה מה אתה קרה? לא זז? למה אתה לא זז? אתה לא זז. אתה לא זז. אני לא זז, אתה לא זז. כן, אתה לא זז. אתה לא זז. מה זה, הוא מביא רק בניות, אין לי כוח. שיר, ריבולבר גם. מה זה? נו, זה רובה. יש לך אינטרנט? כן. לך גם... אומייגאש! מה? לא מביא כלום, מה זה? אתה לא רואה שהוא הוא מביא לך עוגות. הוא מביא לך עוגות. לא עוגות. אתה לא זז בכלל. אני כן. אתה לא. אתה לא. מה זה הדבר המוזר הזה? למה אף פעם לא זז? טוב, לא יודע, בוא נגיד כאילו אנחנו זזים, נבנה מפה. אי אפשר, אני לא רואה מה אתה עושה. קקם פייר עדיין לא. שים אותה על 100% או משהו. זה לא מביא לי כלום. וגם מה זה? אני קוטש עצים וזה לא מפיל אותם. גם לי זה לא מביא לי עצים. אוקיי. המשחק? מה? אז עשה לי לבנות. גם לי, תעשה ריקונקט. מה זה? די. לא, נכנסתי מההתחלה, אני לא איתך. בוא, אתה איתי בסרבר. לא, נו חכה. די. נו, זה מעצבן. בוא. לא, תצא! כן, אני רואה. בוא. אני בא, תצאי. אני פה לוזר. נו, למה זה נותן לי ליבמט? לא יודע, אולי עכשיו הוא יכתוב משהו. אני מקווה שהוא יכתוב שזה היה בכוונה או משהו. טוב, אל תיקח את השלטים האלו, זה אינסופי, זה כל שנה מביא לי. כן, אל תיקח. בוא נראה אם אתה זז. טוב, עכשיו אתה זז. אל תיקח את הדברים האלה, הם עושים לאגים. מה? אל תגנוב לי הכל. נראה לי שזה מביא לכולם. יש לי עכשיו 17. רגע, אומרים שזה מביא 20 כל משחק, אז זה אומר שאין לי 120? עם סיכוי שזה יביא 20. טוב, קוצרים עצים כאילו? לא הבנתי. נו, אל תיקח את זה, חייקין, אמרנו לא לוקחים. נו כן, אבל בא לי את הדיסקו. הנה, זהו, עכשיו לא לוקחים. עכשיו זה מדריפ עצים? כן, לי זה כן. לרגע זה לא הראה לי מדורה, אבל כן. בסדר. שיר, רגע, אני שותל את הראשון, אוקיי? למה? אני שותל. הנה, אתה רואה? בוא נשתול ליד העץ הגדול הזה. מה זה? שיר, מה אתה שותל? לא הבנתי. נו, את הזרע. שתלתי פה. טוב, למה זה לא מביא דברים? זה בדרך כלל מביא דברים. ראיתי איזה יוטיובר שהביא לו מסור וכאלו, ולנו זה לא מביא כלום. לא, זה מביא בסופו של דבר. הם יביאו. כרגע זה לא מביא לי. קטן. מה קטן? דג. חברים, תסתכלו איזה פרו אני. תסתכלו. היי! סלמון שוב. אני מקווה שעוד פעם, נשרוד עכשיו מלא ימים. כן. למה פלאשלייט? אני לא רוצה פלאשלייט.
הוא כותב דברים, אבל הוא לא מביא דברים. נו, מה הוא כותב? הוא אומר מה הוא שזה כותב בכלל? חשוב שזה חשוב שכולנו הצטרפנו לאפדייט. מה זה? כמה ברזל זה הביא לי? כמה? מה זה? מה? מה זה? מה? בוא תסתכל כמה ברזל זה הביא לי. תן לי לראות, איפה אתה? אוקיי, אני הולך להביא את זה לזה, ובוא תסתכל כמה זה הביא. לא, חכה, אל תביא את זה, אל תביא את זה. טוב, תביא, יאללה, בואו נראה. לא, קודם תדריפ את זה, לא למכונה. אוקיי, זה אחד. שם... מה זה? לא יודע, זה פתאום משתגר לידי. אומייגאד, טוב, גם אני אקח כמה. שים את זה פה. מה זה? כמה ברזל? מה זה? הנה, גם פה. מה, אתה לא רואה? כמה זה מביא? לא יודע, אבל לא. זה מביא 9. תסתכל כמה... אומייגאד! אנשים, תסתכלו. כאילו כל בן אדם שצופה פה צריך לצלם את זה עכשיו, תעשו את צילום מסך ותשלחו את זה לשיאי גינוס עולם. יאללה פה, מה זה? עוף מפה. טוב, אז ראית. אני אוקיי, דגת, בוא נראה. אייל. בוא הנה. ראית? הוא בורח ממני. מה הוא כתב? קוינס? מטבעות? מה? מטבעות? מה זה? אבל מה מטבעות? לא יודע, הוא אמר משהו עם מטבעות. אומייגאד, כמה זה הביא לי מטבעות. חכה לי, גם אני רוצה. אז זה לא הרבה, אתה לא ראית כמה זה הביא לי מקודם. רגע, שיר, שכחתי איפה שותלים, איפה שתלתי. פה, הנה, פה. איפה? פה, נו. איפה? מה עוד? נו, איפה שיש מלא קוין. הנה, פה, אתה רואה? טוב, עכשיו יש לי 30, מעניין מה לעשות איתם. יאללה, מה אתם אומרים, חברים? אנחנו נלך היום להציל ילדים? כי כן. טוב, שיר, תבנה קצת מה... די להביא לי. אומייגאד. מה מביא לך? גם לי הוא הביא הרבה, יש לי 70. יש לי 130. זה כל מה שהייתי פעם שעברה איתה. כמעט. טוב, שיר, אני בונה מפה. כמה? די. זהו, שיר, בניתי מפה. עכשיו אני יכול לראות איפה אתה. די להביא מקוין, תביא יותר דיימון. אם הוא היה מביא בכמות האלו דיימון, היית יותר... אומייגאד, מה? מאיפה הוא הגיע? שיר, תסתכל. מי? תסתכל, בוא מה יש פה. מאיפה הפליצו אותו? מה אני שומע? מה זה? כמה דברים? בוא נקנה את זה. נרדף כזה. אוקיי. אני פשוט תקנה מה שיש. שיר, גם אני קניתי את זה. לא יודע שם אני... כן. אני רעב. הוא בטח הביא עכשיו כמות אוכל, אני מחה. כן, מתישהו הוא יביא, אני בטוח. שיר, צריך ארנבים. בוא תקי כמה... מצאתי רגל. יופי. מה שיר, למה בנית כרית? הבנתי. לא יודע. נראה פצצות על. קח את זה. מה לקחת, גוד סאק או גוד אקס? אני אקח גוד סאק נראה לי. כן, מי לוקח? מה זה? תסתכל כמה מקום זה הוא הביא שם. איפה? פה. זו שיר, אני אקח את כולם, לך יש מספיק. למה אתה נבהל ככה? אני נבהל כי זה יותר... מה? ברור, צ'סט. הוא כתב משהו עם צ'סט, זה תמיד משהו טוב. הנה, זה מביא עכשיו. זה מביא את האלו שאתה... נו, שיש להם... לקחתי אחד. שיר, קח את השני בינתיים. שיר, אני רעב. מה זה לך, מסור? מסור! לא, זה גם מצא לי. תסתכל. אומייגאד. מסור? האם יצא למסור?
לא יצא לי מסור. יצא לי משהו אחר, אני לא יודע מה זה. שיר, אני מה, צריך אוכל. יצא לי כאלה. יצא לי נינג'ה. מה? זה? מה זה? אוקיי, טוב, בוא נשים אחד. די. טוב להיות פרו, מה אני עוד אגיד? לאן הבן אדם הזה שמוכר דברים הלך? הוא שם, שיר, תלך תרדוף אחריו, צריכים עוד דברים. לא, זה יותר מדי. איפה אני לוקח עוד דברים. שיר, יצא לי עוד אחד כזה. מה? תסתכל מה יצא לי, מה זה? תשלים את זה אליו, תשלים את זה לזה. אל מה? איך? נו, לזה. נו, אתה פשוט תשים את זה ליד. אז לשים את זה שם? כן, תגרוס את זה. שמתי. איפה אני אמור לשים את זה? אני אמחוק את זה. שיר, יש פה עוד שוטגן, להביא לך? היי, מה הם עושים לו? למי? אני לא רואה כן, כלום. תביא שוטגן. איפה יש שוטגן? שיר, אתה רואה טריילר עכשיו? לא, מה זה? כי מה זה המוזיקה הזאת? מה, תסתכל שיהיה אינסופי כזה. זה פשוט אינסופי. מה זה, חייקין, יש לי דבר אינסופי. מה, תראה. בוא לידי. תסתכל, שמנו... אומייגאד. שיר, הבאתי לך שוטגן. שיר, הבאתי לך שוטגן. לא, זה לא אינסופי, התבלבלתי, לא! אז אין לך יותר? לא, יש לי עוד 54. שיר, אני צריך לשפר לרמה 5. כן, הוא אומר, צריכים קצת זה לקרפטינג עץ. כן, יש לנו רק 3, בבקשה. הוא תמיד עושה, אין לך מה להגיד כן. אני יודע. אני פשוט אוהב להגיד את זה. אני פשוט שם אותו נדלק. יש, עשיתי, תסתכל. יופי, שיר, עכשיו... אומייגאד! זה לא אני עשיתי, הוא הפיל מלא עץ וזה הגיע לפה ולא לשם. זה הגיע למדורה, יא טמבל, איזה טמבל הוא. יש לי 15 עצים. וואו. שיר, אני רעב. למה רעבים פה לא רעבים מהר, פשוט אני לא אכלתי. מההתחלה. לא, גם אני רעב. טוב, מוכן מה אני אעשה? אני יודע מה אני אעשה, רוצה לראות? תסתכל, אני פשוט אכין מלא ברזל כאלו. אני הורג ארנב, שיהיה. שיר, עוד מעט... מה, הוא הביא ג'יינט זה. גוד סאק. מה זה? יופי, אתה יודע, אני לא אתווכח. אני רוצה שיהיה עוד תיבה כזאת. שיר, עכשיו אני שם את זה ששומר עצים. אני רעב. למה הוא לא מביא אוכל? הוא בטח עוד מעט יביא. נעשה דיסלייק למשחק. שיר, שמתי את זה. טוב, חברים, אנחנו שמנו עכשיו את מה שמגן מהעץ. מה הוא אמר? בזה. הוא עכשיו אמר שזה שמביא עוד דברים, את הדברים האלה. יחזור עכשיו. יופי. שירי, אתה מבזבז לנו את כל הדברים. אני רק שמה למגן. זהו, אני אפסיק. מה זה? הוא באוויר! מה זה צ'יטר? הוא היה באוויר לרגע. אומייגאד, עוד קוינס. נו, אני עוד שנייה מת. יש לי כמעט 200. יש לי 220. עוד קוינס. אל תיקח עוד. אני אקח, מה יודע, אולי יהיה דברים לקנות אחר. כאילו, יש את הדברים האלה, את הקוסמטיקס. יש לי 310. בומר, אתה רוצה עוד תיבה כזאת? איזה? כזאת, מה שיצא לנו מקודם? נו. אז בוא אחריי, ואתה צריך להילחם ממש טוב, אוקיי?
רגע, אין לי אוכל. אז בוא תאכל בדרך. את מה? זרים מהאדמה. זה די טעים, לא יודע. טוב. ויש כאן זאב. טוב, יש שוטגן. ניתן. אומייגאד, מה זה? כן, אתה צריך לראות בהם, יש שם מלא מתקיט. לא בוא, אבל בסדר. הרגתי אותו. הנה, פה יש מלא מתקיט. אין לך מים, מתים תוך שנייה. אומייגאד. זה שהורג תוך מכה אחת. אוי לא. אין לי אוכל. זאב רודף אחריי. חייקין מת? אוקיי, חייבתי שתמדת. אני רעב! מצאתי ברזל. כמה מקוין! גם אני רעב. או לא. יש כאן עוגה. מה, אין פה את התיבה הזאת שהיה פעם שעברה עם דימה? טוב, חבל. שיר, יש לי משהו. יש לי בשר אחד. הביא לי רובה. בוא, יש כאן מלא בנדג'ים וגם יש כאן זה. רגע, יש לי 2 ברזל. צריך להיות פה אמינם בשביל לקחת את הכל. דב מן. אף אחד לא אמר את זה. מאיפה תחת הזה בא הגדול הזה? מה אני שומע? אחרי זה תסנזר על זה. איך נקרא לזה שלנו? בייס. יאללה. שיר, תסתכל מה כתבתי מאחורי המפה. בוא תסתכל כמה אוכל. וואו, איזה טעים זה. טוב, תאכל רק אחד. תאכל רק אחד. אכלתי אחד, זה בקושי מילה לי. מה זה בקושי? לא, אוכלים את זה, אומיי. חברים, מישהו סגר לי את הדלת, מישהו פרץ לי. דיימונדים. כמה? אוקיי, יש לי עכשיו. אוי, לא, היום נותקף, חברים. היום זה יהיה מפחיד. שיר, יאללה, בוא נביא את זה ל-level 6. טוב, אל תשים יותר דלק. זהו, חברים. זהו, חברים, אנחנו פשוט פרואים. זה מה לעשות. לא, אין כתוב יותר. זהו, זה מקס. זה מה שהיה לי פעם שעברה. זהו, זה מה לעשות, חברים. פרואים, מה שנקרא. תסתכל כמה אוכל הביא פה. כמה, איפה? מה זה? כאן תשאלת. בייס. אני כתבתי את זה. שיר, יש פה אוכל גליצ'י. הבאתי אותו. שיר, תסתכל מה קיבלתי. מה? זה לוקח את זה. זה מטורף. תסתכל, אני יכול לקחת את הכרית. מה שקיבלת את זה? אני לא. לא, פשוט כי היה שם את זה. שיר, יאללה, בוא נחזור לשם. עכשיו כשאכלנו, יש לנו... הלו? מה? מה זה, שיר? יש לי דבר שצובע. אומייגאד, שיר, תסתכל מה אני עושה. הכרית ירוקה. אני אעשה את הכרית כחולה, חברים, כי זה הצבע האהוב עליי. שיר, אני עושה את הכריות כחולות. זהו, שיר, הכל כחול. תסתכל מה יש לי. שיר, הנה אחד כזה. כך. שיר? הלו? שיר! שיר, אני שומע שאתה בשיחה. בוסט פד. שיר, למה אתה לא מדבר? אוקיי. מה זה, אימא'לה? וואו. אומייגאד.
שיר, אומייגאד. הוא מתקשר? מה השיר? אוקיי. או, יופי. טוב, תחזור עכשיו. הלו? כן, שלום. או. טוב, חברים, היה קצת תקלה. וואו. לא שמעתם את זה? או, מסור! מסור! תקלה. שיר, יש לי מסור. איפה? איפה? מה יש לך, אחי? הוא בא אחריי. איך קיבלת מסר? איך אתה מקבל את הדברים הכי טובים? לא, פשוט היה פה בעל הרצפה. די, נותן לי גם. מאיפה לי? אל תיקח פעם הבאה שיש איזה משהו, כי גם אני צריך. שיר, ואתה לא מפסיד. הרגתי אחד. טוב, יאללה, תקצור את העצים הגדולים. זה מסור יכול? חברים, תסתכלו. אומייגאד. זה גם אינסופי. זה מהיר. נו יאללה, תקצר. אתה יכול להביא לי את זה. וואו. רק לגוד סאק. זה מתאים. חכן, תביא לי את זה, נו. את מה? אתה מסור, אתה פשוט תעשה מחיקה כזה, ואז זה הביא לי את זה. כי אני רוצה את זה, אתה קיבלת מלא דברים. לא. נו, או שאתה מביא לי את זה שמזיז, או שאתה מביא לי את זה. שיר, יש פה על הרצפה זה שמזיז. נו, אז שיביא גם מסור. יש פה בכל מקום ברצפה זה שמזיז. אוקיי, אבל לא בא לי את זה, בא לי גם מסור, למה זה מביא לי? הוא מביא. הוא כתב. נכון, חברים? די לשקר לי. לא, באמת, הוא כתב. הוא הביא לך, לא לי. מה גשם? או לא, שיר, אני צריך לאכול עוד ארוחה. די, אתה שמן מדי. יואו, וואט? לא, הכל רטוב. טוב, בסדר, אנחנו לא צריכים כמעט. ויאללה, אני הולך רחוק מאוד בשביל למצוא דברים טובים. כן, אני יותר מכין את הקרפטינג 4, אבל אוקיי. דלק. שיר, אני מכין את הקרפטינג האחרון. למה? לא יודע, כי למה לא? למה צריך? לא יודע. אל תכין עד האחרון, אין לנו מה לעשות באחרון. דווקא יש פה טלפורטר. ויש פה... בקיצור, קניתי. לא קניתי את האחרון, סליחה. קניתי את 4, צריך גם את 5. כן, שיר, יש עוד אדומות. יש עוד דברים אדומים. מה זה ניתן? לא, אני מתתי. לא, יש לך בנדג'ים? איפה מתת? מתתי כי הייתה מלכודת משהו, וכתוב לי איזה משהו שאי אפשר לרפות נראה לי, לא יודע. לא, אל תצא. אבל היה פה מלכודת, מה זה? איזה מה זה? זה עוד פעם ממלכד אותי, תיזהר, יש כאן מלכודת, תיזהר. לא, אני רעב. טוב, לא נורא, חברים, אני לא באמת רעב, אני אף פעם לא רעב. כן, תיזהר, יש כאן מלכודת, פשוט תיקח אותי בשק ותיקח בנדג' ותרוץ. מה זה המלכודת הזאת? בחיים לא ראיתי את זה. נו, חייקין, מה? איך חזרתי? מה? איך חזרתי לחיים ויש כאן מלא תיבות? כן, יש פה תיבות. אתה חוזר לחיים לא משנה מה, אז חייקין, לא צריך לזהר. לא יאמן, חברים. לא, זה באמת האיבנט הכי טוב שהייתי. אנחנו רק יום 6, בואי נלך להציל את הילדים. מה, עוד רובה? די, מה זה? למה זה לא מביא לי מסור? אני לא יודע. שיר, יש לי אחד כזה, אני אחבר אותו עם השני. לא, אתה לא יכול, אתה פשוט רק גורט. לא, אני מחבר וגורס. טוב, לא משנה. טוב, יאללה, שיר, אני הולך לילד. ועוד 4 שניות לילה. מה הוא כתב? אנחנו הולכים לנסות משהו חדש.
מה נגיד? אין לי מושג. או, הוא בודק אם הוא יכול מה? להגדיל כאילו המשטח שהפייר שומר עליך. ואחר כך אתה יכול לבנות כאילו בייס ממש גדול. שיר, תחפש את הילד. איזה מחפש? אני הולך כאן ומוצא על זה. זאב הורג אותי. מה זה הדברים האלה? למה הכל הורג אותי, חברים? כאילו, כולם שונאים אותי בעולם הזה? טוב, הגעתי לאיפה שהדובים, לאיפה שהילד האחרון. באמת? לא לילד האחרון, לילד אחר! אז תציל אותו. ואני מת, איזה כיף, טוב, אני אמות, לא משנה. אל תמות, כי לא בטוח שזה באמת עושה את זה, כי מאיפה לך? זהו, מתתי, אבל זה כתוב שזה אינסופי. אומייגאד, מה? זהו, מתתי, אבל זה אינסופי, אל תדאג. זה החזיר... ינשוף. תוך 5 שניות אני עכשיו חוזר, תסתכל. איפה הקמפייר? היא מאחורה. או לא. זהו, ביי. וחקרתי מלא, תסתכל, חקרתי טונה, עכשיו אתה הולך הלאה. גם אני. מצאת ילד? לא! צריכים למצוא את הילד. אבא, תסתכל במפה, מה הבעיה? אבל לא כתוב. הוא אומר שעכשיו המקום ענק איפה שאדיר לא יכול להיכנס. מצאתי גוד אקס. יש לי אקס בכלל. אז איפה הוא עושה? לא. טוב, אין לי אקס. הוא עשה את זה בגודל של ענק. באמת? כאילו, ענק ממש? ענק בגודל רציני. טוב, חכה, אני חוזר. תסתכל, עד איפה שאני עומד זה. אני לא יודע מאיזה כיוון, אבל תסתכל פשוט. שיר, מצאתי הרבה מתכת. תסתכל איפה, הוא בטח ישגר גם לי עוד מעט. לא, פשוט מצאתי רנדומלי על האדמה. חכה, שיר, אני באה. סיגמה. תסתכל. איפה זה? אומייגאד! אתה רואה? זה ממש ענק. מה? וגם, אתה יודע שאנחנו פשוט, כמו, המשחק הזה שבור, עכשיו זה שבור בגלל שיש איבנט, כי פשוט, תחשוב על זה, כי אם אתה מת זה אינסופי, וגם עכשיו יש לנו טווח ענק. כן, נכון. זה די שבור, בגלל זה הכי טוב לעשות דברים כאלה. אומייגאד. טוב, אם נעקוף את מה שאני הגעתי, זה באמת יהיה שבור. אנחנו די בטוח שאני לא אעקוף, כי בטח אני לא אוכל לשחק יותר או משהו. אבל אם תהיה אסקייב, אני אמשיך, אז כן. נכון, כי אם אפשר אינסוף לחיות, אז בעצם נוכל לחיות אינסוף. אז רגע, אפשר לא תסקי כל הלילה. נכון. לא, זה בטח גם... כי גם האוכל נגמר, אבל... לא, האוכל נגמר, ואז אתה מת. לא, מה קרה, שיר? למה זה... אומייגאד, מה זה? למה יש רעידת אדמה? יש משהו ליד הבייס, אין לי מושג מה זה. איך זה נראה? עמוד עץ גדול כזה. תנסה להזיז אותו, תנסה לנסר אותו. אני אנסה. זה נותן לי. אני לא רואה, רגע, תפסיק רגע, אני רוצה לראות אותו. יש עליו יהלומים. זה עץ יהלומים. זה עץ יהלומים. מה זה, נופל לי על... הוא פשוט אומייגאד. אומייגאד, חייקל, מה עשית? חתכתי. סטרונג אקס, שיר. מה זה? מה זה? זה הגרדן הזה, גם אני יכול עכשיו. שיר, אני רעב שוב. כמה אני אוכל. אני לא רוצה להגיד שמות, אבל אתה יודע כמו מה אני חושב שאתה. כן, כן. שתסתכל איזה מקום לשבת עשיתי לנו.
זה כזה, הם מדברים משם על דברים. ראית? כן, אני לא מביא דברים למדורה. אני אביא רק לפה. זהו, אין לי עוד דברים לשים. שיר, תסתכל איזה שער עשיתי שם. הנה, רק פה זה נותן זה. שיר, אז לא מצאת את הילד עדיין. נו לא, למה שאתה לא תלך? אני הולך, אבל גם אתה צריך. או, שיר, חייזרים הולכים לתקוף את הבסיס. בוא, צריך מהר ללכת אליהם, זה טוב, כי הם מביאים מלא דברים. כאילו חייזרים זה טוב. כן, זהו, אני עכשיו אנסר אותם. לאיזה כיוון הלכת? מה? באיזה כיוון אתה W? נו, איפה הם? תגיד לי איפה הוא הם. אמר נו, צריך נשק, הוא שאל אם צריך נשק. כן, כן, צריך. אחי, צריך. נו, בתור חייזרים, חייקי, נו. מה? לא, הוא פשוט אמר. טוב, יאללה, בוא לילד, אני יודע איפה הוא. אוקיי. כי עשיתי מצפן, אתה יכול לראות גם. ואיך אתה יודע? נו, כי אם אתה בשלט הזה מחפש את הילד כאילו, אז אתה יודע איפה הוא. או, מה זה? שוטגן אמו, שיר. אבל כבר יש לנו. זה לא טקטיקל שוטגן. נו, יאללה, בוא אליו. חכה, אני באה. מה זה? יש כאן מיינינג. יש כאן. הוא חסום טוב. הוא חסום המיינינג. כאילו תמיד חסום, אבל כן. או, שיר, הרגתי זאב. טוב, יאללה, בוא נשתמש בסוטגן. חייקי, בוא נשתמש בסוטגן. בשביל מה? בשביל את הילד, אני מצאתי אותו כבר. באמת, איפה אתה? הם הורגים במכה. אתה יורה והם מתים במכה. או, אני רואה. יואו, מה, תסתכל כמה כאלו יש כאן. שיר, איפה המפתח? או, וואו. מפתח פה. טוב, אז תן לי לקחת אותו. פעם תורי. קח אוכל, נו, קח את כל האוכל. או, אבל אז השק שלי מלא. אז אני אקח. אז איך תיקח ילד? אז צריך בשק? כן. כאילו, מה אני שומע? הנה, קצת... טוב, אז הדרפתי פה עץ אחד. זה קצת חינוכי לילדים, אז... פלפלים, קיבלתי פלפל. עכשיו יהיה לנו מלא פלפלים, תסתכל, בכל מקום יהיה כמעט פלפל. פה, הרגתי זאב במכה. ברור, שיר, אני רואה חייזר. איפה? גם אני. תהרוג אותו. צולנו, בוא, אני אנסה. הרגתי אותו במכה, כמה... שיר? כמה אוכל? אומייגאד. אני בדיוק הייתי רעב. אני מקווה שהוא יכול להדריפ את החרב שלו. לא. או, בסוש. איך הוא יודע מתי צריך אוכל? כמעט מתתי. טוב, אני פשוט אוכל את זה. אוקיי, הילד. מה נשמע הילד? זה שלי, תסתכל, זה שלי. מה? זה מה שאני מחזיק. מה אתה מחזיק? תסתכל, זה שלי. אל תיקח לי. מה אתה מחזיק? נו, אתה לא רואה את זה, יו. כן, אוקיי. זה שלי. אם אתה רוצה, תלך לקחת משם. כן, יש שם המון. רגע, אני צריך לרוקן... הנה, שיר, אתה רואה קצת מתחות הבאתי. הנה, יש גם לך עכשיו. קח. שיר, יאללה, בוא נלך לילד השני. נעשה ספיד. לא היה לי כזה הרבה מתכת, מתי שהייתי פעם קודם. יאללה, עץ. כמה? אוקיי, יש קצת עץ. בוא נראה מה אנחנו... בוא פשוט נשים... מיטה ענקית.
לא, אנחנו צריכים... אתה יכול להביא לי את המסור, אתה לא משתמש בו, ויש לי מלא דברים... אני כן. זה עופר כבר. יש פה ילד. לא ילד. זה הורג אותי, מה זה? אתה לא עם הגרזון המיוחד. אין לי אותו. המסור... אני הייתי מחליף את המסור עליו. זה לא שווה. אומייגאד, זה עושה כזה מהר עצים רגילים. שיר, בוא עכשיו נמצא את הילד השני, אתה יודע איפה הוא? רגע. כן, אני... הורגים אותי. בוא, חמודי. הוא נכנס ולא עושה כלום. מתתי. טוב, כתוב, אבל אתה תחזור בקרוב, אז אני מקווה. חזרתי, ועכשיו יש לי סקין של נוב. סתם. מה זה פלפלים האלה? אומייגאד, שיר, עכשיו אני מהיר בגלל הפלפלים. נו, כן. יופי, עכשיו אני אוכל לחפש את הילד. שיר, אנחנו מותקף היום. טוב, חכה שנייה, אני מנתק. למה? לא מנתק. למה? לא, כי אמא שלי בדיוק קראתה את ההודעה. טוב, יאללה. מה? ברק יקבי. מה אני רואה? מה הסיכויים, כאילו? תיקח את זה של הזאב, מה, זה... אני לא צריך את זה. טוב, חבל. כי זה מביא כזה שהורג... נכון, לא ראיתי את זה. איפה זה? שם, נו, אני רואה. מה זה, שיר? יש פה איזה משהו. יש פה איזה... מה אני רואה, שיר? אתה לא מבין מה יש פה. מה? בוא תתקרב לבייס. בוא, מה זה? זה רודף אחריי. חברים, זה הדבר הכי מצחיק שראיתי במשחק הזה. מה זה תחת הענק הזה? בוא נע. חברים, בוא נסתכל, בוא נציץ. תיזהר, יש עוד קטנים. הוא הרג אותי כמעט. בוא הנה. מה, יש עוד קטנים? וואו, קיבלתי מפתח. מה זה המפתח הזה? מה זה באמת? מה זה? מה קיבלתי? מה? מה? תסתכל איזה לבל אני! מה זה הלבל הזה? זה לבל שעולה 600. יאללה, שיר, בוא להציל את הילדים. מה, קיבלנו את זה בחינם? זהו, אני לבל 600, יאיי! לבל שעולה 600. סתם, זה בטח רק למשחק. זה רק למשחק, כן. כי אם זה עכשיו וכל הזמן הייתי צ'יטר. לא היית צ'יטר. די, הפרוג הזה עוקב אחריי, מעצבן. נו שיר, איפה הילד? רגע, אני הולך בדיוק לחקור איפה הוא. רגע, תישאר שם. אני חוקר את השלג. בא לי להרוג סוף סוף את השואלים האלה. אני עוד חייב להם. מה זה? כמה אדמינים יש להם במשחק הזה? הרגתי ארנב במכה. טוב, זה הרבה אוכל. רגע, אני FK רגע. אוקיי, זהו, אני לא... שיר, באו לקמפייר שלנו. בואו נראה אותם. יאללה, אחי. זה פעם שעברה שזה כל שניה אמר לי מה שזה הקמפייר? אומייגאד, מה בא לפה? מה זה פתאום? מה אני רואה? אומייגאד. אני חוזר את זה כי אמרתי מילה יפה, לא יפה, אבל מה זה? די! הלך עליי, אומייגאד. מה זה? למה זה זז כזה מהר? אני מת! מתתי! בסדר, שיר, אתה חוזר. איפה הגזר הזה? אני חייב להרוג אותו. אתה חרא של בן אדם. למה? לא אתה,
הוא! מה הוא בא פתאום? מה הוא הפליץ אותו? מי הפליץ אותו? אוי, הנה. אני מת. אני באמת. גם אותי אתה הרגו. באמת... מה זה הסקין הזה? למה אני כזה? די! יש פה, שיר, יש פה עוד המון צפרדעים. די, גזר חרא אחד. שיר, כמה אתה מקלל? די כבר, גזר. איזה גזר. אני אוכל אותך. מה? לא, מה זה שלי? די כבר. גזר, בא אליי! מתתי. אם הייתי עכשיו באמיתי, הייתי כל כך מת. נו יאללה גזר, תחזור, בא לי להרוג אותך. די! הרגתי אותו! הרגתי אותו. אני הרגתי אותו. לא, נתתי לו הדשוט אחד. נו יאללה שיר, בוא כבר לילד. יאללה, עכשיו אני יודע איפה הוא. אני הולך אליו. אוקיי, טוב, אני באה אליך. כאילו אני באה איתך. חרא. לא אליך. מה חייזר עכשיו כתוב? מה חייזר עכשיו כתוב? איך הבן אדם הזה כאילו נכנס לסרבר שלנו? זה לא בן אדם, כן, זה שיר, אדמינקס. מה שדיברתי עליו היום. מה זה? מה יש כאן? יש כאן בית חולים OP! בית חולים OP, שיר, גבי? למה יש פה 1000 ג'מס? 1000? איפה? בשום מקום. לא, די, תגיד איפה. לא, אין 1000 ג'מס, אני נכנס לסטרונג הולד. שיר, בקמפייר? שיר, יש לי אדמינקס. איך? לא, שיר, אני רעב, בוא נאכל. אכל. די, נו, אתה לוקח את כל האדמינקס, די, נו. לא, הוא נוצר לידי. הוא גם אמור ליצור לידך. מה, אבל הלכתי משם. טוב, האדמינקס הורג הכל במכה, אז כדאי לך לקחת אותו. אבל אמרת לי לבוא לפה, מה יש בבייס? יש פה פשוט כזה, זה המקום עם הלבלים שדיברתי עליו. אבל איפה הג'יימס פה? מה זה? אמרת ג'יימס, אין ג'יימס. לא התכוונתי לג'יימס, התכוונתי שכאילו המקום הזה הוא נראה כמו משהו שיש בו הרבה ג'יימס, אבל הוא לא. אז אני חוזר אליו עכשיו, פשוט מתתי. וזה לא מחזיר אותי, ולמה אני סקין של נוב? אני לא נוב, חברים, אני רק אומר. איפה המקום הזה? הנה אדמינקס. אמרתי לך, יש אדמינקס בכל מקום. מה, וזה לא הביא לי את זה. אז למה זה באחרון? מי שם את זה באחרון? מה, הורג הכל במכה? זה באמת הורג הכל במכה. מה, גם חיות? כן, גם הכל. מה, אז מצאתי את הילד הרביעי נראה לי. כן, אני בילד הרביעי, השלישי. אני פשוט הולך להרוג את בילד השני. מה זה? הוא הרג אותי, אבל מצאתי את הילד הבא. מה זה? אני צ'יטר, מצאתי את הילד הבא. ואל תיקח לי את הפרווה של הדוב, כי אני מצאתי. איזה פרווה, שיר? מצאתי את הקי הכחול, את המפתח הכחול. מצאתי את המפתח הצהוב, שזה הילד הבא. אני ממש מצאתי... שיר, אני מרחף. איך אתה מרחף? אין סיכוי שאתה מרחף. אני מרחף. אני לא מרחף. אז למה אני מרחף? לא, ינשוף! שיר! לא! למה? מה לא! אני למה ינשוף? שיר, אני מרחף. אני מת, נו, דנחוי. אין לך מה לסנזר את זה, כי זה לא כללה, אני המצאתי את זה. באמת, מי הורג אותי? אני מרחף, אני אומר לך. למה אני מת? למה אני מרחף? בוא, שיר, אני אבוא אליך ואני אראה לך שאני מרחף. למה אני מת ולא חי? מה, נגמר יותר זה שאתה חי יותר? הנה, הפסקתי לרחף, למזלי. אז אני הפסקתי לרחף ולא רחפתי, ולמה אני לא חי? מה, כתוב לך משהו בסגול? כן. נו יופי, אז תחכה. כמה זמן? טוב, שיר, שחררתי את הילד. אומייגאד, מה זה? אל תיקח את הילד הבא, כי אני לוקח אותו. נו, למה אני מת פה?
טוב, יש את הילד השני. טוב, נראה לי אני אצא מהמשחק וייכנס. אל תצא, למה אל לא? תצא, אל תצא. נו, אבל זה לא נותן לי. אני רואה אותך, אני יכול גם לעשות לך ריבייב. היה לך בנדג'ים, נכון? נו כן, אז למה אתה לא בא אליי? כי אני לא ראיתי קודם. אני לוקח את הילד הבא, אל תיקח. טוב, אני לא לוקח. או, יופי, סוף סוף. באמת סוף סוף, עד שבאתי. יש שם עוד דברים כי אני יכול להרוג. אל תיקח כלום. אני לא לוקח, יש פה עוד משהו. מה עם הדמינקס שלי? איפה הוא? סליחה. שיר, אנחנו יום 20. מה? משהו הרג אותי. לא, שום דבר לא הרג אותי. סורי. איזה כיף, אני פשוט הלכת על הדמינקס אינסופי. כן, נכון. בואי. לקחת את הילד. אוקיי, אתה לא לקחת את הילד. מה זה דברים האלה? מה הם עושים פה? ולמה יש פה דוב? אומייגאד, כמה בשר הדוב מדריפ. או לא, שיר, צריכים לבדוק מה מצב המדורה. אני כבר הרבה זמן לא לקחנו אותה. מה, עכשיו קיבלתי ג'יינט זה כבר יש לי. מה? אל תמות, לוקח מלא זמן להתעצבן. מצאתי בנדג'. לא כדאי לך למות, לוקח מלא זמן עד שאתה מתרפא באמת. טוב, ריפיתי את עצמי עם הבנדג' כי היה לי קצת חיים. מה זה? כמה אוכל? אני לא רואה את האוכל שלי מראש. שיר, עכשיו צריך את הילד הרביעי. אתה לקחת את השלישי? כן. אוקיי. או לא, אני רעב, אני צריך עוד לקחת אוכל מהמדורה. כמה אחוזי? או לא, שיר, רק 0.5%. שיר, נראה לי אנחנו יכולים ליצור מיטה. לא, אנחנו לא. אנחנו יכולים ליצור מיטה כזאת. זה שלי, של הדוב הזה. אנחנו צריכים עוד קצת עץ, שיר. אל תיקח לי את הזה של הדוב הזה שלי. איזה? בסדר, אני לא אתרעב. אם זה לא שלי, אז אני בסדר. לא, אני רעב. אוי, לא, בכלל אין לי טריליון אוכל. הוא לא אומר בכלל דברים יותר, זהו. הוא עדיין אומר, כאילו לפעמים אומר. או לא, שיר, אני קופא בחוץ. זה אמור לקרות? לא. אני קופא כי יש... לא באמת. כמה ברזל יש לי? בא לי להכין, אבל אין מה להכין. בא לי להקיא, יש לי יותר מדי. שיר, הצלנו את כל הילדים? לא. טוב, אחד נשאר, אני אלך לכם. אתה יודע איפה? כרגע. טוב, נראה לי שאני... לא, שיר, הוא לא שם. שם זה פתוח. מה הוא כתב? הוא אומר, שוב, בא לי רק לומר, לא יודע מה. מה זה? נפלתי מהעולם! מה זה? נפלתי מהעולם! פיפי פופו. למה אין שוב תמיד בא? נפלתי מהעולם, מה זה? בסדר, שיר, בוא נירגע. אבל עכשיו עד שאני אחיה עוד פעם, ייקח לי 20 שנה. שיהיה. מה? 10 מיליון, מה? שיר, שוב הורג אותי. אז חייקין, בוא תרפא אותי כבר. טוב, תמות, אם תמת יותר מהר לי לחיות. לא, אני פשוט אכנס לפה בשביל שוב לא יהרוג אותי. לא. שיר, אתה צופה בי? נו, חייקין, תמות. אני מנסה לא, אבל אני בטח ימות. נו יופי, ככה יותר מהר לחיות. לא, זה לא. כן, זה כן. טוב, מה? יופי. עכשיו יש לי לבל 3 רק.
מה? ומקבלים ג'מס. יאללה, כנס. בוא ללבל 3, יאללה, נגמר הלילה. אני אומר לך, אין שוב כל הזמן רודף אחריי, במקרה. טוב, יאללה, אני הולך לילד, מקווה שאני לא אפול עוד פעם. זה קורה. מה זה? סטורם. אני לא יודע מה זה אומר. או לא, שיר, הם תוקפים אותנו. נראה לי שוב יש את הדבר הזה עם העץ יהלומים. כן, שוב יש. שיר, יש דיימונדים בזה. איך אני מת עם האדמין אקס, כאילו, ברו? היי, לא לקחת לי. מה, אני לא לוקח. זה לשנינו, שיר. אומייגאד, שיר, יש פה צ'סט מטורפת. יותר מהאדומה הזאת? אני לא יודע, נראה לי שזאת האדומה. יש פה אדומה. זהו. רק עוד כמה. מה, היה לי ממש טיפה דיימונדים. איפה תיבה האדומה? זהו, מצאתי אותה. איפה התיבה האדומה? היא כזה, פה כזה, בדבר הזה, בזה שלה, איפה ש... או, מצאתי גם זה. נו חייקין, איפה זה? מה זה? כמה דברים יש? מפספס מלא דיימונדים. אני לא מפספס, שיר, אני לא מפספס. נו חייקין, איפה יש תיבה אדומה? נו, בזה שיש לו סמל כזה של דיימונדים על המפה. רגע, שיר, לקחת זה? לקחת את הילד האחרון? לא, כי נפלתי מהמפה, לא יודע איך. אבל, רגע, נפלת שוב? מה זה? שיר, מה הולך פה? אומייגאד, כמה דיימונדים, תודה. שיר, טוב, אני הולך אליו. אל מי? אני הולך שם. תלך. אני הולך... מה ביי? לא ביי. למה ביי? לא ביי. טוב, שיר, אנחנו עדיין בדבר הזה שחוזרים לחיים. אז... לא, אולי זה נגמר. לא. בסוג של המשחק הזה חוזרים לחיים. מצאתי. יופי, איפה אתה? יאללה, מי בא נגדי? במכה אחת הוא מת. תהיה בו. מה זה? איך הרגו אותי? חכה, אני בא. הם מרים פצצות על. מי? מה יש שם בכלל? דובים, אבל לא צריך מפתח, זה מראה זה משהו אחר. דובים? אני לא מפחד מדובים. נכון, צ'אט? טוב. אל תפחד עד שהם ירוץ אליך כזה במהירות. מה זה דבר הזה? אוקיי. נו יאללה, בוא לרפות אותי. אין לי בנדג', אני רק בא להרוג את הדובים. לך יש? לא. אני יכול לרפות אותך עם הבנדג' שלך. אומייגאד. אחד מת? נראה לי. טוב, תיקח אתה את הילד שתיים לפה. מת? מה זה, מה קורה? מה נעשה, פילאטיס? מה זה, הוא לא הרג את הדוב במכה. הוא הוריד לו רק חצי חיים. אומייגאד, נשאר לי קצת חיים. ואני קופא. טוב, מקסימום אני אמות. אוקיי, טוב, הרגתי עוד דוב. קדימה, רק דוב אחרון. נו, מה זה? למה אני לא, לא... מתתי. לא, שיר, טוב, כל הדברים שלי הדריפו. לא תדאג, זה בא אליך. טוב, עכשיו בוא נחזור לפה. נו, יאללה. שיר, אפשר לשים את האדמינקס בראשון. אני יודע. יופי, שמתי. אומייגאד, טוב, אני צריך לאכול, תודה. וואו, טוב, יש פה כמה דברים.
לקחת את הילד? מה זה שיר? אין לי לקח- אינטרנט. לקחת או את הילד? לא, שיר, אדיר עם העיניים האדומות מגיע. תיקח. לא, כאילו, תן לי לקחת, לי בא לקחת. מה? את הילד. אחרי זה הסרטון ייגמר, חברים. אם אתה אומר להם שהסרטון ייגמר, הם לא יישארו. לא, תישארו בשביל לראות, עומד להיות שם. כיף. אף פעם לא מה הצלנו את זה? הילד הרביעי בערוץ. היי הפרוג. איזה פרוג? ולמה אני מסריח עם הפרוג הזאתי? מה אני שומע? שיר, תמשיך. שיר, למה נתפסתי במלכודת? זהו, אז אתה מת. לא מתתי. כן, אם יש שם מלא זאבים אתה מת. אבל לא היה. בואנה, צלף חרא. בוא. או, שיר, יש פה... יש לי את הלדר, אתה מתעסק איתי? מת? מה אני שומע? מה זה שיר? היה לזה איזה סאונד של צרחה. כן, קצת טמבל. קבל לא וירטואוז. מת. שיר, בעצם היה צריך מפתח. אני עוד מעט צריך ללכת לישון, כאילו עוד שההורים שלי מגיעים. כי השעה כבר עוד מעט 9. אז מתי אתה הולך לישון? לא יודע, אבל אני לא יכול עד 10 כזה. כן. רגע, בוא נהיה פה FK פשוט. נו, זה לא מה שאמרתי? כן, אבל אני בטוח שבסוף אין סוף ייגמר. נו, שוב נתפסתי במלכודת. תוציא אותי אני כבר. פשוט... אני מתתי, אבל זה לא מחפה אותי, לא יודע. אומייגאד, נו, שיר. מה? טוב, נצא מהמשחק, זה לא... אל תצא, שיר. גם קודם זה לקח הרבה זמן. טוב, אני לא יודע מה אני אעשה. אז אולי כדאי לי למות או משהו. זה כותב משהו בסגול. כן. יופי, אז אתה תתרפא בקרוב. לפי מה שזה כותב. זה כותב מתת, אבל תחזור בקרוב. אימא'לה, מה יש פה? תן לי רגע לעשות משהו. תורד גם צ'יטים. איזה? נו, שטף כזה. נראה לך? למה? כי למה כן? למה לא? יכולים לתת על זה בן. אז איך הם כבר שנתיים עם צ'יטים, הם אמרו לי? אז להם אולי לא נתנו בן, אבל יכולים לתת לכל אחד. טוב, אתה יכול אולי להרפות את זה? זה לא מרפא אותי. תכה את המחשב. מה? תכה את המחשב. איך? אין לי מושג. טוב, אני אתן... אל תצא, אולי תעשה ריסיט. אני פשוט אמות בכוונה. נו, אני מת בכוונה, זה לא הורג אותי. רוצה שגם אני אמות? כן, יותר מהר טוב. טוב, רגע. רק לקחתי פה כמה דברים. נו, חי, כן. טוב, אני יוצא אם אתה לומד בעוד 5, 4, 3. הנה, טוב לך? מה? עכשיו אני חי. יופי. אז עכשיו, כאילו, כשאני מת, אז כאילו... די, שיר, תשחרר אותי. חכה, אני צריך למצוא עוד משהו. אם עידו היה חי איתי, הייתי אומר לו. הייתי שם אותו פה והייתי אומר, זהו, לפה אתה שייך. אבל אתה לא. טוב, יאללה.
היי, שיר, הפצת שמות. שיר, תמות רגע, תמות רגע. לא, אל תדאג, זה בסוף מה כתוב לך בירוק? שיר, נו, הרעב שלי. נו, מה איתו? הוא קטן. נו! טוב, חברים, אז היום אנחנו השגנו, ואני מתתי 500,000 פעם, את 4 הילדים. ביי.